ביניך. מוצא חן בעיניך. אני לא יודעת, זה רוברי כאילו, או לא ברי, בלי ברי. נראה לי הכי... פשוט? לא. הכי כאילו נורמלי מכל התאים שם, הכל הזה זה ליפטון כזה פשוט ועוד כזה החיצה. זה נראה לי הכי... לא יודעת אם אתה תואב. מה שאשתי עושה לי אני אוהב.